אני למדתי שתי דברים מהמידע הכתוב. האחד הוא שאפשר לצלם תצלומים שונים ולחבר אותם לתצלום אחד. והשתיים הוא שאפשר לצלם תצלום והוא ראה כאילו שציירו אותו. למדתי שני דברים חדשים. האחד הוא שיש תוכנה לעיבוד תמונות שנקראת פוטושופ. השני הוא שרוב הילדים שהוא מצלם הם שכונה יום. למדתי שני דברים חדשים. האחד הוא שרות ון המפל פגש רק ילד אחד כאור שלמד איתו באותה כיתה. והשני הוא, אני למדתי שאם הולכים להולנד יש שם נופים מדהימים וגם יפים.